לגור תחת אבנים משוחררות, לשם זרמים וחיות טורפות לא חודרות. אפשרות נוספת, אם חפצה נפשכם, ממש בתוך הסלע יהיה ביתכם. שם לך מוגן ונעים, ואפילו אין מפת גלית. בכל מקום יתרונות וחסרונות, וכדי לחיות צריך לפתח התאמות. יום אחד הגיע שכן חדש, כל ים. חיפש את הגידול המושלם. ראשית הגיע מתחת לאבן המשוחררת, שם הוא פגש בנקצולית מאושרת. מדוע נקצולית את כל כך מבוסה? כי יש פה הכל. אמרה וקיפצה. הגנה מפני זרמים וטורפים. לך ונעים, החיים פה יפים. אבל איך משיגים פה מזון וחמצן? שאל הקיפוד מעט חשדן. אני יוצרת זרמים קטנטנים. מזרימה אליי פלנקטון בעזרת בחנונים. מקום זה איננו מתאים. אין לי ריסים וגם לא פתחונים. על חופש התנועה אני לא מוותר. לך לחפש לי מקום אחר. נעלבה נקצולית, והקיפוד דידה לו. תדבר. הגיע הקיפוד לסדק באבן, ושמע שם קול. לא, ממש כמו אבן. ניסה להיכנס, אך ללא הצלחה. תוך מספר רגעים הוא פשוט נתקע. פותחנים וספקטיות, לבנות מי קפוסטי. הלך לחפש לי בית אמיתי. ניסה הקיפוד את מזלו בעל קרית ממעל. שם יש מקום בשפע ולחיות פה נראה קל. כאן פגש ידידנו בחור די הזוי, הציג את עצמו כבלוטון מצוי. אמר הבלוטון, ודאי טיפוס קשוח. אם בעל קרית אתה מחפש לנוע. כאן זה לא מקום ללקיחות. שנים חזקים, היופש, לצות. רינה במשרד טמפרטורות נרחב, שנים שיורדים אפילו בסתיו. מי ששורד פה מקבל ממלכה, תחשוב פעמיים אם זה מתאים לך. הבין הקיפוד שזה לא בשבילו, ההתאמות שצריך לא ברשותו. החליט לרדת למטה, לאזור הקרית, שם נראה פחות מבעית, אך אבוי. צפוף למדי, ומפץ הגלים חזק לי מדי. אין לי כוחות עם הקרינה להתמודד, ובשעות השפל היובש עושה חשק להתאבד. מה הטעם בחיים אם אין לי תמיד מים זמינים? הקיפוד המבואס אל תת הקרית נכנס. בניסיון אחרון למצוא דירה טובה, החל לתחקר את בעלי החיים שיש בסביבה. התחרות די קשה. אמר מלפפון הים בלי בושה. כוכבי הים אמרו בעצמם, פה יש סכנה להיסחף על הים. אך אם עדיין יצוק בעיניך, התמלולים והצלחות ישמחו להיות שכניך. הביט הקיפוד בסביבה החדשה, הרבה מזון וחמצן וקרינה חלשה. תמיד רטוב וטמפרטורה גבוהה יחסית. נראה פנן לגור בתת קרית. כך מצא הקיפוד את מקומו בעולם. אם תחפשו תראו אותו גם. מתחת לקו הגאות והשפל, קיפודנו בחר לו בית עם ספר.